ערב טוב לכם, התוכנית ריקלין ושוט, אנחנו נמצאים בליבה של ירושלים, ומאחורינו המלון וולדורף אסטוריה. למי שמכם לא מבין או לא יודע למה אנחנו נמצאים פה, אנחנו תכף נסביר, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. אלן דודו הולצמן. אלן שמעון. אני רוצה לספר גם לך, המלון וולדורף אסטוריה, למעשה בעבר היה מלון פלס. המלון הזה היה מלון שהוקם על ידי ערבים, והוא התחרה במלון המלך דוד. אמת. המלון המלך דוד הצליח יותר, מלון פלס נסגר, עבר גלגולים. בסוף זכתה הרשת של וולדורף אסטוריה במכרז, בנתה פה את המלון, נדמה לי שהוא נפתח ב-2014, ואנחנו נמצאים פה הערב, כי באופן תקדימי, באמת, לא, אין מקום כזה בעולם, אני מקווה שתסכים איתי, מר הולצמן, לא היה שלך? מעולם שראשי מחאה חברתית הולכים ומשתכנים במלון וולדורף אסטוריה, ועושים בו את הפגישות ואת הישיבות, ואוכלים טוב וישנים טוב, במלון וולדורף אסטוריה. תגיד לי, אתה מכיר עוד כזו מחאה, מר הולצמן? אתה מכיר כזה דבר? אני אגיד לך דבר אחד, שהם עשו טעות. זה הכל. טעות? טעות. טעות. טעות בשיקול הדעת. תגיד, זה רק שיקול דעת? האם זה לא מראה שכל המחאה הזאת איחרת, ברת? לא. זו מחאה חברתית שהם נמצאים... אולי זה הכל כסף גדול שמניע כל הסיפור? חד וחלק, זה לא חרת, ברת, זה לא רבע מנדט. כמו שהיום חצי מנדט? ההתייחסות היא לכמות האנשים שמגיעה. אבל אני אומר לך, לדוגמה היום, בעקבות הרעיון של בנו של ביבי נתניהו, יאיר נתניהו, אצל החברים שלנו, אוקיי, בגלי ישראל, אומר, אני יושב ומדבר עם אבא, ואני מראה לו את החייזרים האלו, כן? והוא מתמוגג מצחוק בעניינים האלו. הם לא חייזרים? אז אני רוצה להגיד... אני שואל, אתה רואה את התמונות משם? רגע. זה הפנים של השמאל? רגע. הנכון שבה, איך קוראים לזה, בהפגנות האלו, אתה רואה דברים קיצוניים, זה נכון. אבל אני חושב שהרוב זה אנשים כמוני כמוך, נו, באמת. שנלחמו עבור מדינת ישראל. דודו, בחייך. כן. דודו, באמת, אתה לא מאמין לזה. זה אותם אנשים. אני אומר לך רגע. זה אותם אנשים. סליחה שאני אומר לך, אותם אשכנזים, אותם פנסיות מלאות עם כמה נוער שמשועמם. לא, אז אני חושב שאתה טועה. זה אותם 1,000-2,000 איש. אבל אני חושב שאתה טועה, ריקלין, ואני אגיד לך משהו אחד. בעקבות כל ההערות האלה וכל הדברים האלה שנאמרים מכיוונו של בית ראש הממשלה, אוקיי? בין אם... הציבור לא מאמין להפגנות האלה. דודו הולצמן, אם המצב כזה קשה, למה עם ישראל לא מצטרף להפגנות? למה הוא לא נמצא? למה לא נמצא? ואנחנו נמצאים ב... כל שבוע, אבל זה עולה. איזה עולה? פעם אחת היה פיק אחד. שידורים ישירים. התקשורת הישראלית מעודדת את זה. 800 איש פותחים שידור גל פתוח, ערוץ 12 שעתיים. 1,000 איש, 2,000, היו 10,000, נותן לך. נו, אז מה? אבל חכה, אז מה? כמה זה התחיל? באמת. זה התחיל בכמה? תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני אומר לך, ואני מוכן לאכול את הכובע, אם יימשכו הדברים האלו שנאמרים, מדגרות, ושאנחנו מפיצים, כאילו, אתה מדבר אליי שאני השמאל, נכון? אתה השמאל. אז אני השמאל. כן. אני אשכנזי. אתה אשכנזי? אני אשכנזי. אתה פריבילג. אני אנרכיסט. אתה גר בתל אביב. אני גר בתל אביב, לא רחוק ממך. רק שנייה, רגע. ואני עוד, אני אליטה, אני עכשיו דורש. כל הדברים האלה, ברצינות. זה לא מצחיק? כל האנשים האלה שמלאים בכסף? זה מצחיק אותי. האנשים האלה, אתה יודע מה וולדורף אסטוריה שמאחורינו מסמלת? שהאנשים האלה, זה לא טעות. הם מפוצצים בכסף. הם מפוצצים בכסף. זה הסיפור, ואני אגיד לך סיפור. תקשיב, היום בצהריים הלכתי לאיקר. הייתי צריך לקנות כמה דברים. אני מקווה שלא באשתול בזה ש... לא, הייתי בנתניה. תקשיב, דודו. לא יודע, יש 1,000 מקומות חנייה מחוץ לאיקאה. לא הייתה סיכה. לא יכלתי לחנות. ניסיתי להיכנס פנימה, לדחוף... מה הולך פה? אני לא אומר שאין בעיה. אני לא אומר שאין קושי לעסקים. אבל דודו הולצמן, אתה ככלכלן, אולי בגלל זה אנשים לא מצטרפים, כי הממשלה כן נותנת כסף, היא כן מזרימה תקציבים. כן, עם ישראל ממלא מקומות מסיים וקונה כמו אני לא יודע מה. אני אומר לך שלא. אני אומר לך שלא. מכיוון שאני יכול, אני אשמח ללכת איתך, ושנעשה כתבה, ונעבור בעסקים, ותראה שהעסקים, המחזור העסקים שלהם... יש בעיה בעסקים. ב-40-50%. 17%. נדמה לי שגלוב פרסם... לא, חודש השתקד, 17% זה הירידה. פורסם היום. אני לא אומר שאין בעיה. יש מגזרים גדולים, שסגורים. אתה רוצה אצלי בבית? גיסי. שהוא מדריך תיירים, אין לו עבודה. למה יש מיצגים הזויים
בהפגנות מול בית ראש הממשלה. אם זה הפגנה על כלכלה, כי כל אחד אומר משהו אחר. אחד אומר, מה אתם משוגעים? ברור שזה פוליטי. אנשים רוצים להשיג את תשומת הלב. יש להם גל פתוח. יש להם גל פתוח. אני אומר לך עוד פעם, שאתה רואה את העניין של הציצי, ושאתה רואה את העניין של איברים אחרים, אני אומר לך... מה הקטע של השמאלים? אני לא... אבל עזוב, אני לא רוצה לגעת במקום. אבל אני רוצה לראות, לא, אבל אני רוצה... רגע. באמת, אחי. רגע, אבל למה אתה לא מספר... הם יורדים מהפסים. למה אתה לא... זה בית משוגעים. למה אתה לא מספר על מה אנחנו... זה באמת חייזרים. למה אתה לא מספר על מה אנחנו יושבים? או. אתה לוקח אותי לקטע הארכיאולוגי ואני אספר לך סיפור. לקטע שאתה חזק. אנחנו נמצאים בקצה של בית קברות מוסלמי, שידוע בירושלים כגן העצמאות. עכשיו בקצה שלו פה, ליד כיכר החתולות, הקימו את מוזיאון הסבלנות. עכשיו תשמרו סיפור. אין מה לעשות, באופן אמיתי, זה בית קברות מוסלמי עם המון המון נקברים, גם מעבר למצלמה. אם המצלמה הייתה רק יכולה לקחת או ימינה או שמאלה, היינו רואים פה את הקברים מסביב. מה לגבר, נעזוב את זה, נעזוב את זה. עכשיו, בא בית הקברות, בא ראשי מוזיאון הסבלנות, ובאים לבית המשפט ובגץ וכל אומרים... אבל מי ממנו אותם? אמריקאים. אמריקאים מהחבר שלך. החברים שלך, המסכנים. שאין להם כסף, הפריבילגים, כל המסכנים. תשמע, אני ראיתי טלי ליפקין שחק בעל הפגנה. אני לא מבין בזה. תיק הרמס, מגפיים, קוקוריקו, משהו שאני לא מבין בזה. דודו, אתם פוצצים בכסף. אתם מלאים. אתם לא רוצים כסף, אתם רוצים כוח. אתה טועה. לקחו לכם את השלטון, ואתם מתמאסים. תגיד, אני שאלה. דו לנו את השלטון. רגע. שלטון. משפט אחרון. תגיד. 72 שנה המדינה קיימת, נכון? כן. אנחנו ב-2020. כמה מתוך זה שולט את הימין, הליכוד, וכמה שנה... באופן אמיתי? אמיתי. הימין עוד לא עולה לשלטון. תגיד לי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. שאלת השאלה. אני אשאל אותך שאלה לסיום לפני שנעבור לקובי פינקלר. למה אף אחד בשמאל, מי יאיר לפיד, עד אחרון המשוגעים, לא מוכן לגנות אלימות? האם בשמאל מחכים שתהיה אלימות כדי להגיד, הימין השם באלימות, אתם התחלתם? למה אף אחד לא אומר, תפסיקו את האלימות? מכל צד. אומרים, למה לא אומרים? אחד תראה לי. אומרים? בדי שאומרים. לא. אני לא ראיתי אחד שאומר ומעודד את זה. אין. בוא נלך לקובי. כשלדודו אולצמן אין מה להגיד, הוא מתחיל לצעוק. ערב טוב לקובי פינקלר. ערב טוב. קובי, הפרשן הביטחוני המצוין שלנו של ערוץ 20. אנחנו נעבור איתך כמה נושאים. בוא נתחיל בצפון, כי זה הכי מעניין. פעם אחת חוליה אחת נמלטת, אתמול בלילה מחוסלים 4 מחבלים שמתקרבים לגבול בגולן. כן, אכן כן, אבל מדובר בשתי גזרות שונות ובשתי חוליות שונות, אלו קשורים לאיראן. חוליה מתברר הערב הזה ממש לפני כמה דקות שהחוליה הזאת השאירה גם טיקים נשקים, גם מטענים, התקרבה עד כדי 25 מטרים מהגדר שמפרידה בין ישראל לסוריה, ולפי כמות המטענים ולפי החומר, חומר הנפץ שנמצא במטענים, מזהים כרגע ביחידת יעלום של חיל ההנדסה מה המקור של המטענים הללו, לפי זה יודעים את השיעור שלהם. ככל הידוע נכון לעכשיו מדובר בחוליה שמופעלת על ידי האיראנים, והיא זו ש... זו הייתה אמורה להיות התגובה של חיזבאללה? לא, ממש לא. זאת הייתה פעילות של האיראנים שמנסה לפגע בחיילי צהל בגזרה הזאת של לבנון, של סוריה, של סוריה, כדי לתת את כל הפעילות האחרת שם. לכן המסגרת היא אחרת לחלוטין. בצהל מדגישים חזור והדגש. אנחנו עקבנו אחרי החוליה הזאת במשך 10 ימים. אני לא מבין למה מספרים את זה, גם אנחנו יודעים איזה יחידה חיכתה להם, ומהאוויר ומהיבשה חיסלו אותם, שעולים הרבה ברשתות על הרמטכ"ל כוכבי, שהוא רמטכ"ל מצוין, שדיבר על קטלניות ועל הריגה, ודורש מהמפקדים שלו להגיע לאחוז מסוים של הרג. בסופו של דבר, החתול ישן. לא, ועובדה שארבעת המחבלים הללו, שהיו מצוידים במיטב הטכנולוגיה שלהם, במשך 10 ימים יסבו את עצמם כרועי צאן תמימים, שמגיעים למוצב צה"ל, מוצב נטוש, תראה כמה ציני, אותו הם מכירים מהצבא הסורי, שהייתה אז פעילות שכנות טובה, זה היה בית חולים שדה, שמקים צה"ל לטובת הפצועים הסורים, ואז מנצלים את זה האיראנים, לא הכוח הסורי, זה לא קשור לכוח הסורי הסדיר, ואז מלט שחיל האוויר יורה מספר טילים, באותה שנייה ממש, צלפים וכוח מגלן, ששוכב בשטח הזה שבוע ימים, ראה את ערך הנחישות של הצבא שדיברתי עליה לפני דקה לכוכבי, לשכב בשדה, בשטח הפתוח, חום וקור, לילה ויום, שבוע ימים, 10 ימים ידוע לזה מראש, כדי בסופו של דבר לחסל את החוליה הזאת. תשמע, משהו עם משפחתי, הבן שלי מרותק כבר 1.5 חודש. נכון. מה? תגיד, מתי הוא יוצא הביתה?
זה, הוא יצא בקרוב הביתה, אבל בסופו של דבר צה"ל נמצא במוכנות ובכוננות, ובכל המרחב הזה הגדול של סוריה, חייבים להימצא. גם הצבא של לבנון נמצא במצב השני. בוא נעבור לעזה. רגע, דודו רוצה משהו. דודו רוצה משהו? כן. כן. הוא צדק במה שהוא אמר, אבל אתה יודע, אני אשאל, תגיד, זה יכול להיות שהאיראנים רוצים להכניס אותנו פנימה לתוך סוריה, ולא הלבנונים רוצים להכניס אותנו לתוך לבנון, כלומר חיזבאללה? לא, זה שתי רשויות שונות, שתי ישויות שונות. האיראנים מאוד נפגעו בחודש, חודשיים, יותר מכך, אבל בחודש, חודשיים האחרונים בצורה קשה, ולכן הם רוצים להגיב בצורה כלומר, מינורית. כלומר, גם האיראנים רוצים להגיב בעצמם וגם חיזבאללה. נכון. עכשיו בוא נעבור לעזה ברשותו של דודו הולצמן. צהל מפציץ בלילה, מה? דיונות? טוב, נקודה שלא שווה להתייחס אליה, כיוון שהכאב הוא גדול, בזמן שיש פתיחה שמה של הדרייב-אין, בהסדרות, בפעם הראשונה, סוף סוף אנשים, למעלה מ-100 משפחות, יוצאות עם המכוניות שלהם לשטח של דרייב-אין, לראות סרט, מתחיל בין הזמנים, אזעקה, עירות מוצלח, תגובה מנקרה. זה היה מכוון לדעתך, הם ידעו את זה? זה אף אחד, באמת שכל משפט שאני אגיד לך הוא לא נכון, אבל בסופו של דבר מדובר בזה משהו סורר, אירוע שנמצא מאחורינו, אף אחד לא מתרגש ממנו יותר על המידה, כי יש פרשנים שיגידו לך, הם מסתכלים מה שקורה בצפון ורוצים להגיב. באמת, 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 כרגע לא יודעים. יאללה, בוא נתקתק את הנושאים, יש לנו עוד דברים. מבקר המדינה מדבר על איזה תותח, מדבר על משהו של בזבוז של מאות מיליונים. נכון, אני חושב שהסיפור של מבקר המדינה, שהוא מוציא את הדוח הצבאי שלו, מאוד משמעותי, ולא רק צבאי, אלא ביטחוני. כאשר הוא מסתכל על כל המערך כולו, למשל, מדבר איתי מבקר המדינה, ומדברים איתי אנשים אחרים. אתה קורא בדוח ש-28% מתושבי מדינת ישראל אינם ממוגנים, לאחר שהיה תקציב, ולאחר שאישרו תקציב, פעילות מאוד משמעותית. זה יכול להיות מאוד קריטי אם חלילה... נכון, דוגמה, מתקנים שלנו, לא אגיד איפה, לא ממוגנים לאחר שקיבלו תקציב. דיברת על הפרויקט הזה של התותח החדש. 10 שנים שימון ודודו יושבת במערכת הביטחון, במשרד הביטחון, קבוצה של אנשים שבודקת איזה תותח הכי טוב לצהל לשנות ה-30. מה זה, זה מה שמחליף את ה-109, את ה-120 מילימטר? לא כל אחד מבין את המילים שלך, כן, אבל משהו הרבה יותר מדויק, הרבה יותר קטלני, פרויקט של 2030. פרויקט של מיליארדים רבים. זה חיל הטילים של ליברמן? סוג של חלק טילים של ליברמן, נכון. ועכשיו מתברר שזרוע היבשה לא בחנה אותו, לא יודעים בדיוק את הצרכים שלו, לא יודעים, נכון, לא יודעים בדיוק איך הוא יתפעל, איך הוא יתפקד, מי יממן אותו. מי נתן את ההוראה? זו שאלה שמבקר המדינה בודק אותה, הוא אומר בצורה הכי ברורה. בסוף אני מכיר אותך, למי אתה מכוון? לשמאל. לגנץ. לא, אז חשבת על הרמטכ"לים שישנם בכחול לבן, שאתה יכול ללכת לכיוון. לא, האמת, האמת, בזה אני לא עושה מן שמאל, באמת. אז בדקתי... אני מאמין שכולם באמת מכוונים לטובת ישראל. בדקתי האם מדובר פה במשהו פלילי, אז ענו לי את התשובה שלא, כי אחרת היינו פונים למבקר, ליועץ המשפטי לממשלה. אבל דוגמה נוספת, 650 מיליון שקלים השקיעו בתכנון ובהתחלת בניית חציבת בור ענק, לא נגיד איפה, לבית ראש הממשלה החדש. השאלה הבאה שלי. תוכנית אלמוג, שמעת עליה פעם? שמעתי עליה. אז שמעת, רוב הצופים שלנו. חבר שלי במקרה השתלשל עליה כשהתחילו אותה. אז רוב הצופים שלנו עכשיו לא ראו אותה. מסתבר שהשבק לא ראה את התוכניות, לא ידע שהולכת שמה. זה נמצא באמצע ירושלים. נכון. אני לא מאמין לך. אז תאמין. והמחיר קפץ אחרי שאישרו. אז בשביל מה חצבו את כל המנהרה הזאת? כי לא שאלו את האנשים המומחים, האם נכון הדבר... תקשיב, זה חלם. זה נורא והיום. שתי נקודות... סליחה על השאלה שוב. מהרבה נקודות שהייתי יכול לפרט כאן. פירושים רבים יש לנו. לסיום, אנחנו צריכים לעזור לפרסמות. וולדורף אסטוריה, יצא לך להיות פה פעם? הייתי פה הרבה פעמים, אבי זיכרונו לברכה, היה פה מנהל חשבונות ראשי. באמת? ישב שם בחלון ליד האיש הזה שם, שמתפלל עכשיו מלכה שם. וכל יום... בבקשה, אתה צוחק עליי, וכל יום אחרי בית ספר... לא ידעתי את זה, כל יום אחרי בית ספר, לדוגמה, הייתי או בא אליו להגיד לו שלום, לוקח משהו, עולה לתחנת האוטובוס כאן ונוסע הביתה לביתי ברסקו. יישר כוח, קובי פינקל, תודה רבה לך. אנחנו תכף נחזור מפה, וולדורף אסטוריה. אולי ראשי המחאה ייצאו אלינו. אולי אנחנו בעצמנו נהפך להיות ראשי המחאה. אולי ייצאו אליך ויקבלו אותנו היום, נקבל איזה חדר. או שייתנו לנו מכות. אל תלכו לשום מקום, תכף חוזרים אליכם. אז אתם אלינו, אנחנו כאן נמצאים ליד וולדורף אסטוריה, המלון שבו שאו לפחות עד עכשיו ראשי המחאה ובו קימו... שבו שמעון ריקלין היה מת להיות איזה לילה אחד. אני מוכן לצרף למחאה, להיות פה ערב אחד, אני לא רוצה להיות פה. אתה היית פה ערב אחד פעם? בחיים שלי לא. תודה רבה. שלמה פיוטובקובסקי, ערב טוב. ערב טוב. אתה כותב מקור ראשון, בדעות יש לך את המקום הקבוע שלך שם. כן. כל שבת, אני קורא אותך מדי פעם. אתה כתבת טור שמגיב לבן דרור ימיני, בוא תספר לנו בקצרה מה הוא כתב ומה ענית לו.
בן דור ימיני למעשה הזמין את הציבור הדתי-לאומי להצטרף למחאה שהוא קרא לה חברתית, ו... אנחנו רואים כמה היא חברתית בהחלט. והוא תהה למה הציבור הדתי-לאומי לא מצטרף למחאה הזאת, והזמין למעשה, הכותרת הייתה הזמנה, הזמנה להצטרף למחאה, ואני כתבתי טור שאמר לבן דור, אני אגיד את זה בחמש מילים, אנחנו פשוט לא מאמינים לכם. למה? למה אנחנו לא מאמינים? אין מצב קשה, גם משפחות דתיות לא נפגעות. לא, לא. אומר דודו אולצמן, יש פה ירידה מאוד רצינית באחוזים רציניים של עסקים. מה זה? למעלה מ-25% מנותן המשקנת. זה נתון. דחו את החזר המשקנתה למעלה כבר מארבע חודשים. זה ייקח יותר משנה שיתחילו להחזיר את הכסף. יש פה בעיה קשה מאוד. ודאי שיש פה בעיה קשה מאוד. חבד אותו, אתם שתכם מזלות מים, תירגע. לא, אבל אני גם אומר... אתה דגים הוא הקרב, אני תאומים, אוויר, ביניכם. אחרת, תנו לדענות. ודאי שיש פה בעיה קשה מאוד, אבל יש פה שתי שאלות. שאלה אחת היא, האם המצב הזה, זאת אומרת, זה הממשלה, הממשלה עשתה את הקורונה, הממשלה... אני נדמה לי שבתחלה אמרו שאין קורונה. הקורונה זה הטריגר, חבר'ה. אני לא חושב שהקורונה זה הטריגר. זה הטריגר, חביבי. אני חושב, לא, אני חושב שהקורונה הוא טריגר פוליטי, לא טריגר כלכלי, זה לא נכון. ועוד טריגר כלכלי, ועוד איך. אז איך אתה מסביר, רגע, אז איך אתה מסביר את זה שלמעלה מ-25% מנוטלי המשכנתאות אינם משלמים את המשכנתה? כי משקיע, אם בן אדם לוקח משכנתה שבשביל להחזיר אותה הוא צריך לקבל משכורת, ואם אין לו משכורת אז הוא לא יכול להחזיר את המשכנתה. אבל אומר שלמה שזה הקורונה גרמה. אבל אני אומר לך, אבל הקורונה גרמה, אבל ישראל לא הייתה בצמיחה? מה? ישראל לא הייתה בצמיחה בקורונה? מה פתאום? דרדרות, מה פתאום? ישראל, למה? בוא אני אראה לך, חבר'ה, תדעו לכם, העסק פה, העסק בלהבות. בוא אני אראה לך את הנתונים. דודו, אתם לא יודעים מה אכל פה לפני זה, אבל העסק בלהבות. אני אראה לך את הנתונים. מה נתונים? ישראל, ישראל עשר שנים בצמיחה, אבל ישראל עשר שנים בירידה בצמיחה. עשר שנים במדינה בירידה? מה אתה רוצה? אתה רוצה לתלם מנתונים? נתלם מנתונים. אז נדבר... תגיד לי, אנחנו נמצאים פה. תגיד לי, זה משקפיים? מה יהיה איתך? אי אפשר להסכים איתם על מציאות. לא, אני חייב להגיד את זה. עכשיו עושים לי, ראיתי טל שניידר מגלובס, אומרת, בכלל ההתנתקות זה הימין אחראי. אוסלו זה שטויות, גם לפני זה זרקו אבנים. אוסלו זה טעות. אלימות... הנה, אני אומר לך, אוסלו זה טעות. או, מישהו בשמאל סוף סוף אומר... אומר לך זה טעות. אוקיי, אלימות, אין בשמאל, אין נגריות. רדפו אחרי אבישי בן חיים, ראית את המרדף? ראיתי. ראית את המרדף? ראיתי. אין אלימות בשמאל. סליחה שאנחנו נוכל את זה, תענה, בבקשה. לא, אבל אני אגיד, למה אנחנו לא מאמינים? כי אנחנו לא מאמינים באמת ש... אני אגיד, אתה יודע מה, אני אגיד לפני כן עוד רגע משהו. יש איזו נטייה כזאת, כל פעם שמישהו עושה איזה מחאה, הוא שואל, ואיפה הציבור הדתי-לאומי? אגב, זה נכון גם הליכודניקים, שהם עושים הפגנות, הם שואלים, ואיפה הציבור הדתי-לאומי? יש איזו נטייה לכולם לשאול איפה הציבור הדתי-לאומי? כאילו הציבור הדתי זה איזה מאגר מפגינים שעומד על הפתח של האוטובוסים. אתה לא מבדיל בין אלאור עזריה ששומר בחברון והציונות הדתית, זה קצת היה תמוה שהיא לא באה, לעומת ההפגנה הכלכלית שברור שזה החבר'ה הסביים של דודו, שאכל לפני זה חבר'ה, אתם לא מבינים מה הולך פה. אבל המצב רע, אל תתבלבלו. אני אומר, לא, אני אומר קודם, יש משהו בעיניי קצת פבלובי בקטע הזה של איפה הציונות הדתית, איפה הציונות הדתית, יש איזה נטייה תמיד לשאול. אבל עזוב את זה רגע. אני אומר, בעיניי, אם אני מסתכל, אני האדם הפשוט שהלך שבוע שעבר איזה ערב להסתכל על ההפגנה בבלפור. מה זה הפגנה פוליטית? זה לא הפגנה חברתית. עזבו, נמאס לכם. אני מבין, 12 שנה נתניהו ראש ממשלה. נמאס לכם. האמת לגיטימי, האמת אולי גם לי נמאס. יכול להיות. תגיד לי, ניגלת שהיית בהפגנה? אני לא הייתי... כי אני רואה משם תמונות שאני ניגל, אני אומר את האמת. אז גועל נפש. אבל אתה רואה את התמונות? גועל נפש. אני גם נגד, גם אותי זה לא מסמר. דבר ראשון, התמונות שאני רואה, גם אותי דוחות, אבל אני נותן את הקרדיט באמת, שאני מניח שרוב המפגינים לא שם. אני הרי, היינו מפגיני ימין, אנחנו יודעים איך המצלמות מתבייתות ישר על אבישי רביב עם התמונה של רבין במדי אסס. לא, זה יותר בתמונה, מי שראה את המייצגים שהם מעלים שם, זה לא איזה תמונה בשוליים. את הטענה הזאת אני לא טוען. אני לא בא על ציבור המפגינים הגדול עם הפרובוקציות. אגב, כולם עושים פרובוקציות, תמיד עושים פרובוקציות, זה לא מפחיד אותי. אני אומר מה שאותי מטריד, לא מטריד. אתם רוצים להפגין? אני לא נהנק את זה שהשמאלנים מפגינים. רק אל תשאלו למה אני לא שם. אתה יודע מה, אני רוצה לנצל את זה שאתה מתנחל למצוא פה מבית אל, נכון? בזמנו יואל בינון, הרב יואל בינון, אמר, עשינו טעות שלא התנחלנו בלבבות. ואני רוצה לשאול אותך, האם יכול להיות שעשינו טעות שלא התנחלנו בשפה, בתודעה, שהם כל הזמן ממציאים מילים וכל הזמן קובעים פה את התודעה לתוצאה שלהם, ואנחנו פשוט כל הזמן מגיבים ולא יוזמים כלום.
ואני חוזר על זה, איפה הציונות הדתית נעלמה? אולי מכל התחומים היא נעלמה. אני אגיד את זה. אז בוא, הדבר ראשון... אנחנו. לא, דבר ראשון, הציונות הדתית היא לא קבוצה מאוד גדולה. זה דבר... אבל היא מאוד בולטת, היא מאוד נמצאת בצמתים חשובים. היא קבוצה בולטת, היא קבוצה נמצאת. היא היום... אני אדלך משהו לגבי התקשורת, ובעיניי זה באמת דבר שלגבי התקשורת צריך להגיד אותו. בתקשורת הציונות הדתית נמצאת בכמה נקודות בפרונט, היא כמעט בכלל לא נמצאת איפה שסדר היום נקבע. היא לא נמצאת בערכה, נכון. לא נמצאת איפה שסדר היום נקבע. אני, אתה יודע, כתבתי גם בידיעות אחרונות איזו תקופה. גם חגי סגל כתב בידיעות אחרונות. לא, גם עמית סגל נמצא בערוץ 12. לא, עמית סגל היום כותב בידיעות אחרונות. ובערוץ 12. ובערוץ 12, אבל הוא לא העורך. אתם עלי תאנה? אני לא יודע, אני לא אוהב את ה... דודו, הם עלי תאנה? לא עלי תאנה. לא יודע, אני שואל. עלי תאנה של מי? אתה לא בפוקוס, אתה לא בשידור. הנציגים של הימין בתקשורת, האם הם עלי תאנה, או העיתונים הימנים באמת משפיעים? הוא כתב בידיעות, תמיד נמצא בערוץ 12, הם משנים משהו? ודאי, מה זה? הם משנים. הייתי בידיעות. היית, כן. אתה יודע מה, אני יכול להגיד לך, כן. רק דוגמה, מיום מוצאי שבת. אני יושב באיזשהו מקום, בקריית אונו, ניגשים אליי זוג. במסעדה? לא, בבית קפה. אוקיי. אוקיי, וניגשים אליי, ואומרים לי, תקשיב, אנחנו מאוד אוהבים אותך בערוץ 20, אוקיי? וואלה. וואלה, וואלה. ועוד הרבה מאוד, וכל הזמן אני נתקל בזה. לא אמרו מילה על... אני לא רוצה להכניס את זה, אבל... ברור ששימון הוא זה ש... אבל תקשיב, שימון. אם אתה חושב שהעיתונאים הימניים הם עלי תאנה, אז אתה טועה. אני חושב שהעיתונאים הימניים יש להם משקל כבד מאוד. אנחנו לא שינינו את סדר היום, אני מסכים איתו. אבל יו, יש להם משקל כבד. יש להם משקל כבד מאוד. זה בסדר. מה זה לא קובעים? למה לא קובעים? מה שווה לי עמית סגל 5 דקות, עם שעתיים זה גל פתוח מול הדבר הזה? תגיד. כי הם לא נמצאים בתפקידי העריכה. הם לא נמצאים במקום שבו סדר היום נקבע. אני אומר את זה לצערי, אני גם חושב, יש לי תחושה שלאט לאט גם זה ישתנה. אבל צריך לדעת, הדברים האלה לוקחים זמן. אתה אומר, בוא נהיה סבלנים. לסיום, שלמה, וולדורף אסטוריה. היית פעם? בוא, אני פרולטר, תחפש אותי בהנאה הכל, לא פה. מה, גם הם פלוטר מהפרולטריון, ו... אתה אומר, יש ויש. אז אני פרולטר אמיתי. כן, אני מאמין לך. שלמה פטרקובסקי, תודה רבה לך, מקור ראשון. תודה, תודה. שכוח גדול. טוב, הוא יקום ועכשיו נחליף מרועיין. מה עוד? איפה אתה עוד רוצה לתקוף אותי היום? קדימה. לא, כי קלטתי, בסדר. פתאום הבנתי שהשותף שלי זה השמאל הסביע. פתאום הבנתי, אתה השמאל הסביע, אוכל... אתה יודע מה, רגע, אבל אני רוצה להגיד לך, רגע. אוכל בשר. אבל אני רוצה להגיד לך, אבל אני לא בהתחל... אבל אתה גומר גנו לבד. רגע, אבל אני רוצה, רגע, אני רוצה... אני רוצה להגיד לך, אולי אני אקרא לו דודו רצמן התנים. רגע, מה עם הסיפוח שאני בעדו? אתה יודע מה, אני אענה לך. הנה, בבקשה. שאתה שאלה מצוין. אני אומר פה לציבור, אני מאוד אוהב את בנימין נתניהו. אני חושב שבסיפור ריבונות הוא מפשל. בוועידה המשפטית מפשל, מפשל מיליון דברים. ואז זה גורם לי לחשוב, אני אומר את האמת, וואלה, אני אומר מה אני עושה איתו, מה אני עושה איתו. ואז אני מגיע להפגנה בבלפור, רואה את השנאה, רואה את התיעוב שלהם אליי ואל כל מה שנתניהו מייצג, ואני אומר, איפה נתניהו? אני רוצה לצחצח לו את הנעליים. איך אני איתך? בגלל זה. בגלל זה. אז אתה אומר, זה שהוא מבטיח לך 10 שנים, ומבטיח לנו, ועובד עלינו, עובד עלינו, וזה בסדר. לא אמרתי בסדר, לא שינה במשפט, לא עושה ריבונות, התחמק בחוק ההמרה, התחמק בחוק לוועדת שופטים, הכל לא בסדר. אבל רק כשאתה הולך לזה, אז אתה אומר, אני אומר את זה כל הזמן. אבל כשאני בא לבלפור ואני רואה, אז אתה אומר, זה בסדר. לא בסדר, אני אומר, אני ממשיך לתמוך בראש הממשלה שרוצים להסיר אותו בצורה לדמוקרטית. ערב טוב לריטה סובקו? סובקו. סובקו. כמעט. ניסיתי. נכון. את יודעת למה קשה לו? כולו אשכנזי. זה נכון. גם אני לא, לפי... אני ישראל השנייה. תלוי מי שואלים. נכון. אני ישראל השנייה, ריקלין זה מהאבא. אם היית נותן לי, זה הייתי אומר את זה במבצע. אמא שלי טוניסאית, מה אני אעשה? אני איתך שימון, תלוי את מי שואלים. יפה. מה, את בעצם מהקפקז? מאיפה את? לא, אני מאוקראינה. אוקראינה זה... כן, זה מזרח אירופה, את יודעת מה? אני זורם איתך. תשמע, כן. הגעתי לפה בשנות ה-90, אנחנו גדלנו באותן שכונות. תקשיב, אם אנחנו נמצאים היום בתקופה שבן אדם יכול להגיד שהמין שלו זה צפרדי הגרגשי, היא יכולה להגיד שהיא מזרחית. ואתה לא תתווכח עם זה. אמרו לי כבר שאני אתיופית פעם. אצלי בשכונה, הכל הולך. בעזיות של השמאל הכל הולך. בואו נתחיל ברצינות עכשיו. את מדברת על זה שבעצם בהפגנות שלנו אנחנו רואים
יש סמלים קומוניסטיים. נכון. ואת אומרת, הסמלים האלה, אנשים לא מבינים מה המשמעות שלהם ומה זה מייצג. כן, לגמרי, לגמרי. אני עליתי מברית המועצות בשנת 98, מה שהיה ברית המועצות, בהמשך אוקראינה, ואני שמעתי מההורים ומהסבים שלי על האימים של המשטר הזה, על איך בן אדם היה יכול להיעצר ולהיזרק לכלא, או להיות מוצא להורג בירייה, בגלל שהוא אמר לשכן שלו איזה מילה לא נכונה בבוקר. את מדברת על ימי סטלין או אחרי זה? גם וגם, גם וגם. אחר כך זה היה אומנם כלא, פחות הוצאות להורג, אבל גם וגם. חסכו בכדורים, כן. כן, ואני חושבת שכשאנשים מפגינים עם דגלים אדומים ועם פטיש במגל, הם פשוט לא מבינים את ההיסטוריה, הם לא מבינים למה את ועוד ציבור, אני משאר עוד ציבור של אנשים שמגיע ממדינות ברית המועצות לשעבר, כל כך מזדעזע שהוא רואה את הפטיש והמגל או את הדגל האדום. כי אנחנו מכירים את ההיסטוריה, אנחנו חווינו אותה על בשרנו, אנחנו שמענו את הסיפורים, לכל אחד יש אפילו לפעמים קרוב משפחה שנעלם ושנעשה לו משהו לא בצדק. עכשיו, אני בתקופת הקורונה התנדבתי עם הרבה קשישים יוצאי ברית המועצות, בעזרה עם תרופות, עם תורים לרופאים, עם מצרכים, וכל מה ששמעתי מהאנשים האלה זה איזה יופי ואיזה סולידריות יש בישראל. אז כנראה שבברית המועצות שחרתה על דגלה איזה שוויון ואחווה ובין העמים ובין כל האזרחים, כנראה שלא היה את כל הדברים האלה, כי הם כולם רק משבחים את ישראל ורק אומרים איזה כיף לחיות פה בצורה חופשית. אבל אולי זה, אולי הדגלים האלו שהם בעצם משתמשים גם בדגלים האדומים וגם במגל והפטיש, אולי בעצם הם באים ואומרים, אנחנו לא רוצים שתהיה פה דיקטטורה. אולי זה בעצם לוקחים סמלים כאלה. אבל הם משתמשים בהסמל של הדיקטטורה. לא בסדר, אבל הם אומרים, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים. רגע, שימו. את צריכה להבין שעצמו לכל הפוך. כאילו הם קוראים לאלימות והם גנים באלימות. הם לוקחים את דגל טורקיה, הם נופפים בו, ועכשיו דודו, בוא נה, אתה גאון. אתה היית צריך להיות חכם בגמרא, באמת. אתה יכלת להיות אילוי. הם מביאים את הדגלים ומנופפים בהם, לא בגלל שהם שמאלנים ותומכים ברוסיה. זה כדי להזהיר אותנו. לכן הם גם מנופפים בדגל של אש"ף. נכון. ובדגל של החמאס. ראיתי הרבה דגלים שם. דודו, אתה אמיתי? אמיתי. אתה מסתלבט עכשיו. אתה יודע מה, בוא נלך. אני אקח אותך בסוף שבוע. אתה תיקח אותי? כן. אני לא אחזור בחיים. אתה תיקח אותי בסוף. אף אחד, אתה תלך על ידי, אף אחד לא יגע. אבישי בן חיים. אבל אתה תבוא איתי. אבישי בן חיים נמלט אישי. תבוא איתי, תבוא איתי. די, דודו. תבוא איתי. דודו, בוא נצא מתוך הנחה. למה אתה לא... בוא נצא מתוך הנחה שהם נושאים את הדגלים שהם תומכים בהם. דגל אש"ף, טורקיה, רוסיה, לא יודע. אתה לא מנופף בדגלים שאתה לא מאמין בהם. לא שמעתי על כזה פטנט. אבל דווקא, שימון, סליחה שאני קוטעת, אבל דווקא זו שאלה מעניינת, כי אני חושבת שזה נעשה הרבה פעמים מתמימות. אנשים רואים כל מיני, אתה יודע. תסתכלי עליו, הוא נראה לך אדם תמים, מצלמה אליו, תקריב. תקריב אליו, תקריב אליו, כן. אני רואה פה קריש, אני לא יודע מה איתכם, תקריב לשינה, יפה. הוא לא תמים, הוא יודע שמי שמנופף בדגלים, אני רוצה לשאול אותך, אבל נמשיך הלאה, את מדברת על שוויון, קומוניזם, כל זה. אני באמת אומר לך, דווקא בתור אחד שבאת מבחוץ, תנסי להסביר לי, כי אני כבר לא יודע מה לומר. איך אנשים שמתיימרים להוביל מחאה כלכלית, עושים את זה מפה, מהוולדוף אסטוריה, המלון הכי יקר בישראל? הכי יקר. הכי יקר בישראל. או, אתה יודע מה, בין העיקרים. בין העיקרים. בין השלישייה. אבל רשת בינלאומית, טופ, פרימיום. תתנמיך. תראה, אבל אני מאמינה שתמיד, תמיד כל המהפכות, מי שעשה אותן בהמונים, היו אנשים תמימים שבסך הכל רצו שיהיה יותר טוב. גם במהפכה הקומוניסטית, הרבה אנשים באמת לא ידעו, באמת חשבו שהם מפילים משטר מלוכני עריץ, וזה בא להם בהפוכה. לא, אבל את לא עונה לי. למה? איך, כי אני שאלתי, איך עושים מחאה חברתית מתוך מקום כזה, מלון כזה עשיר? תשמע, אם הייתי מכירה אותם, אם הייתי מכירה אותם, הייתי יודעת, אבל אני אפילו לא נכנסתי פה בשערים אפילו, אז... תגידי, ושהציבור יוצא רוסיה, או כן. ברית המועצות, רואה את השימוש בדגלים אדומים, זה מרתיע אותו אחרי זה? כן, אני חושבת שכן, מאוד. הסמל הזה מאוד מאוד מרתיע, ואני... איך הם לא מבינים מה שדודו ארצון חושב? אני לא רואה איך אנשים שהגיעו משם, איך אנשים שמכירים את הסיפורים, יכולים בלב שלם להזדהות עם ההפגנות האלה. ברור שזה מרתיע. זה גם מרתיע ציבור שהוא ימני, לצערנו, מלהביע את דעתו. כי הוא בא ואומר, מה, אני אלך כאילו... תגידי, איפה את גרה? היום בתל אביב. איפה בתל אביב? ביד אליהו. אה, אני גדלתי ביד אליהו. איפה ביד אליהו? ליד לגרדיה שם, משה דיין. אה, משה דיין, זה חוב ראשי. אני גדלתי בפלמח, ליד בית השריון, לא משנה. תגידי לי. ישראל השנייה, לא? אני הכי ישראל השנייה שיש. בסדר, אוקיי. אתה בצפון תל אביב, אני בדרום תל אביב. בסדר, זה ישראל השנייה. ישראל השנייה, אפילו השלישית, תדע לך. תגידי, יש עוד סמלים קומוניסטיים או ש...
שכאלה אנשים מזדעזעים מהם כשהם רואים אותם, או שאת מדברת רק על דגל אדום, הפטיש והמגל? דגל אדום, פטיש, מגל, אני רואה גם הרבה, אתה יודע, מפלגות כמו חדש למשל, שיש מין, מפזרים בתל אביב מין שלטים אדומים כאלה, שכתוב עליהם שלום, שוויון, חירות, אחווה, משהו כזה. הם רוצים אחווה. כן, ואתה לא יודע לאן זה מתקשר, אתה אומר, וואלה, נראה לי סבבה, שלום, אחווה, חירות, מה, אני לא מתנגד. מה, ואת לא מאמינה להם? אתה רואה למה... כי דודו מאמין להם. לא, אני מאמין בצבע האדום. אתה מאמין בצבע האדום? אתה קונה ביטקוין ומאמין בצבע האדום. כן. חבר'ה, האירוניה התאבדה והתפצלה לדירת שני חדרים בראש העין. אבל מה הקשר? זה הקשר לליאת בן-ארי. לא, רגע, אבל מה? עזובתי ליאת בן-ארי. יש שאלה אליך. אתה מאמין בדגל אדום וקונה ביטקוין? לא, עוד פעם התחלת הדגל, אני מאמין בצבע האדום. מה זה אומר? אתה הפועל תל אביב. נכון. סוף כל סוף אתה מבין. ואתה גם בפוליטיקה שמאל, אדום? אדום? בפוליטיקה אני לא אדום. אתה הבנת? אמר פעם מישהו חכם. רגע. אמר פעם מישהו חכם, בכל מה שאני מבין, אני ימני. דודו אולצמן הוא בחור טוב. יש דברים שהוא פשוט לא מבין בהם, אז הוא לא ימני בהם. אבל למשל בכלכלה הוא מבין, שמה הוא לא שמאלני, שם הוא בורח. פוליטיקה פחות, ספורט פחות. אבל למה לא שמרת על הביטקוין? למה לצלוק, חברי? למה לא שמרת על הביטקוין? תגיד את האמת. זה הייתה טעות. אתה עוד יכול לקנות, יאללה. טוב, נצאת לפרסמות. ריטה סובוקו. סובקו. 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 פעם הבאה שאני באה, תדע את זה מושלם. סגור, מה פירוש המילה סובקו? תלוי את מי שואלים, זה בעיקר אנשים שהתעסקו עם כלבים כנראה, גידול כלבים, משהו כזה, שם משפחה כזה. ישראל הראשונה הקלאסית. אתם רוצים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום, אנחנו פה בוולטוף אסטוריה, מחכים לראשי המחאה, החברתית, הכלכלית. מאוד קשה להם. אולי ניתן להם כסף. תכף נשוב. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בוולטוף אסטור, אנחנו גם בודקים מדי פעם מי נכנס, מי יוצא. איזה אוויר יש פה, אבל איזה אוויר. תשמע, ירושלים. איזה אוויר, תגיד. יש לה אוויר. אנשים חושבים שזה אוויר קריר. זה אוויר של קדושה. אמצע הקיץ. זו קדושה. איזה אוויר. דודו אולצמן, זו קדושה. לי אתה לא צריך לספר. זו קדושה שמדינת ישראל כל כך פוחדת ממנו. אבל אתה יודע איפה אורי קרויים. מדינת ישראל פוחדת מימים קדושים. ועם מקומות אבל איפה אתם גרים עם כל ההתלהבות הזאת מירושלים? אבל איפה אתה גר, חביבי? עכשיו תל אביב. אז אתה רגע. אז יש הרבה כאלה. הורגים לירושלים. זה הכל בגלל דודו אולצמן. אוהבים את ירושלים. תבואו. אני מרצה שם עוד יבוא לירושלים. בבניין ירושלים. מנוחה. ציונות. אז באמת, עופר ברקוביץ', יושב ראש. תודה רבה, אחי. תודה רבה. יושב ראש. התעוררות, נשיא לב אוהב. היום אנחנו בכובע. שמחברת גופים עסקיים לשכונות מוחלשות, כדי לייצר שם פרויקטים של מוביליות חברתית, וכדי לעשות... נסה לדבר איתנו בעברית, כי כל הסיסמאות האלה... מוביליות לא עובד. אני מישראל הראשונה, אבל דודו אולצמן עם סיסמאות השנייה. אתה השנייה, אתה השנייה. אני השנייה. אתה השנייה. אני הראשונה. ריקלין, אל תתבלבל. אבישה יערוג אותך. אני זה שתורם. אתה זה שתורם. איך אמרת, אליטות? שהם באים אליך, שהוא בא אליך ואומר לך את הסיסמאות, מוביליות, מיזוגניות, טרנספופביות, קשקושית, אתה יותר מוצא, אתה אומר, אז אני שלנו. אוקיי, תעביר את הקרב, טק, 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 זה שלנו. בוא נדבר שחר. ישר תוך שנייה, אה? ריקלין, אתם יצרתם קוד של שפה. ריקלין, זה אייטם שלי, לא שלך. תחזור. הוא לא מבין מה אתה מדבר איתי. לא, אני לא מבין מה הוא. המרואיינים אצלו זה נחמד כזה, זה בצד, זה לא העניין המרכזי. איפה ריקלין, איפה הוא מרגיש, מה הוא חש? טוב, בוא דבר. תן לו. דבר, נו. הרעיון הוא לקחת נערים ונערות בשכונות קשות, ולסייע להם, לתת להם כלים שלא יקבלו בצורה אחרת, וגם לעשות מהפך. יש איזה 195 שנחשבות שכונות מוחלשות, ואנחנו בעצם באים לפעול בהם, לייצר בהם מהפך, בנראות, בתודעה, בחוסן, בגאווה המקומית. עכשיו, זיהינו במשבר של הקורונה כבר בסיבוב ראשון, שיש מלא בקשות לסיוע, שהמשפחות קורסות. באת עלינו, דיברת על זה, באמת ניסינו לעזור. עשינו 7 מיליון שקל יחד עם קרנות נוספות, כן, 3.5 מיליון שקל מהציבור, 3.5 מקרנות נוספות, וחילקנו למשפחות נזקקות. עכשיו, המשבר הכלכלי מחריף, המציאות קשה, 1 מיליון מובטלים. אנחנו באים לעזור גם לעצמאים שקורסים, חלקם, מה שנקרא, לא יכולים לעבוד. אני סגרתי את הדוכן פלאפל שלי. אז אם אתה... אני בא לך, תתן לי כסף? אם אתה עצמאי, דרך ארגוני העצמאים, אנחנו בודקים שאתה לא עובד, שאין הכנסות, אנחנו בודקים אם יש עוד דברים בבית, ילד בחינוך מיוחד, מישהו חולה... המדינה לא נותנת מספיק, המדינה עכשיו מזרימה כספים. לא, א', אני... א', זה... לא, חבר'ה, תראו, אי אפשר לעבור את... די, שמעון, אתה מזבין. אז מה זה כל הדבר והיפוך? מה אתה אומר? שעכשיו אתה נותן 2,500 שקל למשפחה? לא, אני אומר שאי אפשר מצד אחד לבוא לממשלה ולהגיד למה אתם נותנים יותר מדי כספים. לא נותנים נכון. זה הבעיה. נכון? לא.
לא נותנים נכון. לא נותנים יותר מדי. לא נותנים יותר מדי. לא נותנים יותר מדי, ולא נותנים נכון. ואתה ראית שבאו ואמרו שאנחנו ניתן את ה-750 שקלים האלו עד למשפחה עם שניים או שלושה ילדים. נתנו גם 7,500. באו החרדים, הופ, והפכו את הכל. הופה. אני לא נכנס לפוליטיקה, אני חושב שצריך לתת יותר לחלשים, והממשלה עשתה איזשהו תיקון. מה שאני רוצה להגיד זה בסוף מקבלים 2,000-3,000 שקל משפחות בעשירונים העליונים. כסדר גודל של 2-3 מיליארד שקל יגיעו לאנשים שלא חייבים את הכסף. לא צריכים את הכסף. לא חייבים אותו. ואני מבקש מהם לפתוח את הלב, להבין ש... נדמה לי שיש עוד אנשים שעושים את זה, שהם מבקשים את הכסף. יש עוד יוזמות. היוזמה שלנו מטרתה להביא כסף חי כמה שיותר מהר לעצמאים במצוקה ולמשפחות נזקקות. או בהמלצות של עובדים סוציאליים, או בהמלצות של ארגונים עצמאיים. יש לנו ייעוץ משפטי, קבענו קריטריונים, זה מפורסם באתר ג'ייגיב. מה שמיוחד אצלנו, אנחנו עובדים מהר, יעיל, כדי שאנשים יקבלו את הכסף, יעבירו את המענק. פותחים את הביט, שתי לחיצות, כפתור הביט, כפתור שמאלי למעלה, מרחיבים את הלב, מעבירים את המענק. שאלה אליך. סגרנו עניין. אמרת שאתם בודקים עוד הכנסות, אני מבין את זה. אבל נגיד אנשים שנמצאים בוולדורף אסטוריה, כן. ששם הם לנים ונמצאים כן. וחיים, והם באים ואומרים אנחנו צריכים כסף, אתה תורם להם? הם צריכים להראות תדפיס עובר ושב. צריכים להראות מה קורה אצלהם בחשבון בשלושה חודשים האחרונים שהם לא מקבלים שום הכנסה. הם לא יכולים גם לישון בוולדורף אסטוריה. אתה היית נותן למי שאלן בוולדורף אסטוריה כסף? לא. אני אבל אומר את זה, לא, גם לא נותן את זה לאנשים כמוך, שמתפרנסים ומרוויחים, גם אני לי. אני לא ביקשתי. לא. אני לא מוביל מחיר כלכלית. לא אמרתי שאתה. לא, אני לא מוביל מחיר כלכלית. לא, אנחנו... אני לא אומר שאני רעב. שמעון, אני לא אומר... אני כל יום אוכל עוגת שמרים. שמעון, נכון. מנסה. אבל אתה לא אוכל... קפה, עוגת שמרים. אבל בזמן לא באת לשוק. אבל אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב מה שאני בא ואני אומר. אני אומר שהקריטריונים לחלוקה לא נכונים. היו צריכים לחלק את הכסף יותר נכון. זה הכל. לא לך, לא לי ולא לא. כמה פניות יש לכם? מאות ואלפי פניות, והמצוקה הקשה, וכל מה שתתרמו לא בטוח שיספיק. אבל אם תחשבו על זה, ששלושה מיליארד שקל מגיעים לעשירונים העליונים, ומספיק ש... 20,000 משפחות יחליטו שהם תורמים את המענק שלהם... מתוך השלושה מיליארד, שתי מיליארד שילכו לתרומות, על הכיפק. נכון, מדהים. שמחה רוטמן מחכה לנו, עופר ברקוביץ', יישר כוח, זה פעילות מבורכת. אבל זה יפה שאתם באים לירושלים, ליהנות מהאוויר הבטוח. אל תסתרג, אל תעשה לי, בוא נע, הוא עשה אותי כבר. רגע, אבל הוא אשכנזי. לא, לא, בירושלים אין אשכנזי. אין אשכנזי. זה אשכנזי אסלי, זה אשכנזי אסלי. אתה אשכנזי מהיציא המזרחי של ביתר. רגע, תן לענות. למה לענות? ככה, אשכנזי מהיציא המזרחי של ביתר. אתה מילה פמיליה. לא מילה פמיליה, וגם לא אוהב את האלימות, ומגנה אותה. את האלימות של כולם אתה מגנה. של כולם. אבל הפמיליה יושבים ביציא המזרחי, אם אני לא טועה. זה נכון. חבר'ה, אנחנו צריכים לסיים. עופר ברקוביץ', רציתי לשאול אותך אם היית בוולדורף אסטוריה, אני אשאל את זה שמחה רוטמן. אבל לא הייתי, לא ישנתי. אני גר קרוב, 300 רואים מטר. רואים שאתה לא מנהיג מחאה חברתית. תודה רבה, להתראות. להתראות לכם. ביי. ולתרום. לתרום. שמעון, עם לב, שמחה להצטלם. עוד אוקיי. שמחה עוד מעט נוגע. אני הולך, אני הולך. ביי, אופר. תודה. תשמע, אתה היום באת לפה מלא עוז ו... אתה לא מסכים איתי. אני לא בכל דבר חייב לשים. זה הפער בין ישראל הראשונה לישראל השנייה. בדיוק. זה המיצג האמיתי. בדיוק. שמחה רוטמן, ערב טוב. ערב טוב. על מה באנו לדבר איתך בעצם? א', על זה שאתה אוכל עוגת שמרים וקפה, ואפילו לא הצעת לי כלום. אתה יודע מי מגיע מדי פעם אליי לקפה? נו. ארז סדוק, הוא רואה אותי שם, עם הקפה ועוגת שמרים. אבל שנדע איפה. לא מספר איפה. אחרי השידור אנחנו הולכים לקפה ועוגת שמרים בוולדורף אסטוריה, כי שמעתי שאתה ממש רוצה. אני מת על זה, אבל שאלה מי יזמין אותי? אמרו לי אגב, האמת שאמרו לי תגיד את המילה שדמי, פותחים לך שולחן ישר. פותחים שולחן. טוב, תגיד לי, מה המצב הכלכלי? תגיד לי, אני לפני הסיפור שאני רואה עדה עליו בפרקליטות, אני רוצה לשאול אותך מה קורה עם ליאת בן ארי, כי הסיפור הזה לי לא נותן מנוח. שתיקה, הם הצליחו להעביר עוד דבר? מה קורה פה? תראה, בסופו של דבר, אני לא יודע איפה עומדת החקירה הפלילית שנפתחה, שנסגרה, הדבר הזה צריך להיבדק. מה שבטוח לא יכול להיות ולא ייתכן שיש כרטיס חסינות. אם אתה מטפל בחקירות ראש הממשלה, אז מותר לך לעשות הכל. אתה יכול לצאת עם רצח, אתה יכול לצאת עם... הכל, פשוט יסלחו לך הכל, כי כל ביקורת עליך וכל אמירה היא ישר נועדה להגן על ראש הממשלה. זה לא ייתכן. אני רוצה לומר שאם נעשה קצת זום אאוט, לא מדובר רק בליאת בן ארי, מדובר בכלל מערכת הפרקליטות והייעוץ המשפטי, שכבר שנים רבות מבחינתם ה-get out of jail שלהם, הכרטיס יציאה החינם מהכלא שלהם, עובר בלחקור את ראש הממשלה. ראיתי תוכנן דנילו פתאום נותן רעיון, בדיוק. ופתאום אמרתי לעצמי,
הוא לא סתם פתאום יצא ומדבר אחרי שנים שהוא שתה. אז יש דוח על דנינו, אז עכשיו צריך להתקוף את ראש הממשלה. אם אתה עושה ביקורת, עכשיו שוב, זה לא רק נתניהו, אני יודע שאתה מאוד אוהב את נתניהו, כך שמעתי. אני מודה שאני אוהב אותו. כך שמעתי, אבל זה לא רק נתניהו, אנחנו כבר 20 ומשהו שנים שאין ראש ממשלה אחד שלא בחקירות. חלקם נכונות, חלקם לא נכונות, אבל זה ממש לא משנה. המערכת חוקרת את ראשי הממשלות ואת העומדים במשרד משפטים כדי לקנות לעצמה שקט תעשייתי. עדאלה תובעת את הפרקליטות בבגץ, מה קורה עם זה? טוב, תראה, פה אני הולך להגיד משהו שאני לא אומר הרבה. עדאלה צודקים ב-100%. חברים, תודה רבה, נאון דנאו משמחה רוטמן, שמחה. שלום וניתוק. זה גם לא מסתדר לך. איפה לוחצים על כיסא המפלט? לא נלחץ, לעוף, לעוף. הם צודקים ב-100%. למה צודקים? מה זאת אומרת צודקים ב-100%? רגע, אני רק התחלתי איתו. בוא נגיד על מה הם עושים. הם בעצם באים ואומרים, הפרקליטות עושה איזשהו הליך. הפרקליטות פונה לרשתות החברתיות, לפייסבוק, לטוויטר, ואומרת להם, הפוסט הזה ששימון ריקלין כתב, תורידו אותו. למה? זה חוצפה. בוודאי שזה... נו, אז גם אתה מסכים שעדאלה... אני מבקש, להגיד למצלמה, תגיד, עדאלה צודקים. עדאלה צודקים. שימון ריקלין, אני מבקש לשמוע. שימון, התבלבלת. פנו אליי גם, פנו אל הרשות השנייה, שאני אגנה דברים שאמרתי, לא משנה מה. אמרתי להם, מה התגובה שלך? אמרתי להם שאני אוהב צ'יפס ושניצל. מי אתם בכלל? לא הבנתי את הקטע. אז עכשיו, הפרקליטות, עכשיו חלק מהדברים כמובן, דברים, מטרות טובות וסיבות טובות, כל מיני קריאות לטרור וזה, אני לא, חס וחלילה, לא פוגע במטרות הטובות שהפרקליטות עושה את הדברים האלו. חלקם קצת יותר בעייתיים, ביקורת על עובדי ציבור. אנחנו מכירים שהיה מאגר כזה שמי שמותח ביקורת על שופטים, שברוך השם התנועה למשילות הצליחה לסגור. אבל הדברים האלו, בסופו של דבר, יוצרים במנגנון עוקף בתי משפט, עוקף אוקיי, שקיפות. אוקיי, הסכמנו איתך שאתה צודק, שהם צודקים. האם יש דבר שמצטרפים כידיד בית המשפט לעדאלה? אנשים שאומרים, תפסיקו עם ההתאמרות הזאת? יש שהצטרפו, אם למיטב זיכרוני, יכול להיות שהתנועה לחופש המידע, אני לא נעול מי הגופים שהגישו שם, אבל יש עוד גופים שהצטרפו. העתירה בגדול היא נכונה, כמובן שצריך בחקיקה לקבוע שכן, אפשר להוריד פוסטים שעוסקים בטרור. יש את זה כלים. בסדר, יש, אבל כל הסתה לאלימות או אלימות, אבל לא יודע. אבל לא ייתכן שהדברים האלו יעברו בשיחה ידידותית של מישהו ממחלקת הסייבר פרקליטות המדינה עם הפייסבוק, בלי שקיפות, בלי שאנחנו יודעים, בלי שזה עובר ערכה שיפוטית. תגיד לי לסיום, שנת פה פעם בוולדוף אסטוריה? לא, לצערי לא. שמחה רוטמן, אתה לא תוכל להיות מנהיג חברתי כלכלי. לצערי לא. אתה לא תוכל. אני יכול להגיד שאת החלק מהכספים שמגיעים לכולם, אפשר גם לתת לארגונים ולא רק לאנשים עניים? אפשר. זה חשוב. אז אני יודע, אני חס וחלילה, לא רוצה שתבוא אחד על חשבון השני, התנועה למשילות ודמוקרטיה. התנועה למשילות ודמוקרטיה, זה נכון, אם בא לכם תתרימו להם, הוא צודק. אבל אני אומר, צריך לקחת מהאנשים שלא צריכים את הכסף, כמו שמעון ריקלין וכמוני, כן, אני מבקש את שמעון, פחות עוגה, פחות קפה, לא יקרה שום דבר בדיוק. ותרומה לתנועה למשילות ודמוקרטיה. אני סגרנו בינינו. גם דודו תורם את הקפה שלך. איך אתה יכול לתרום בשביל קומים? ברייק? חברים, אנחנו יוצאים להתפרנס. שמחה רוטמן, תודה רבה לך. תודה רבה. שמחה הולך לישון פה כי רוצה להיות מנהיג חברתי כלכלי. אנחנו תכף נשוב, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו. אתה בהלם. אני בשוק. אתה בהלם, למה אתה בהלם? למה אתה בהלם? למה אתה בהלם? למה אני בהלם? כי מישהו כאן, אתה באמת רוצה לדעת? כי מישהו אמר לי שאני לא אומר נכון וולדוף היסטוריה. צריך להגיד וולדוף. וולדאף, לא וולדאף. אתה לא אשכנזי. אתה כאילו לא לפתע. אבל תקשיב. אני ישראל השנייה, מה אני יכול לעשות? ממה אתה הכי מפחד? ממה? מהקורונה. נכון, אבל היא הייתה נסיעה. בבקשה. שרקת אותי. עטייה דן, מנכלית עמותת מניפה. שלום. שלום לך. מה זה עמותת מניפה? עמותה 16 שנה, 16,000 ילדים עד היום, בני נוער, חיילים, שהמטרה זה להחזיר אותם לתפקוד. אנחנו נוגעים באמת באוכלוסיות חלשות מאוד. כן, תעלי את המיקרופון, תשים אותו מול הפה, וככה זה גם יגן עליי, כי בעליך היה בסיור עם הרב רפי פרץ, ואני לא בא לי קורונה. את רואה איך אני בוא נגן אחד על השני? לא, אל תברכי, שבי, שבי, זה צדך. שבי, אבל תעשי ככה, את רואה? אני מדבר. הבנת. בוא נגן אחד על השני. אתה, אולי תשאר את הפעם פה. כן, בבקשה, קדימה. אתה בחיים לא נותן למישהו לשבת פה. טוב, אני רוצה שתהיה רציני, כי אני הולכת להגיד משהו שמאוד... אני הכי רציני שיש, כן. אני חושבת שהולכים להיות למעלה מ-100,000 נושרים, זאת אומרת, עבריינים... נושרים מבתי הספר? כן, אני חושבת שמשרד החינוך שוגה לגמרי בכל ההיערכות שלו לקראת התקופת קורונה הבאה. המון עבודה למידה מקוונת, אבל מה עם הצד הרגשי, מה עם צד... של ילדים בסיכון, אנחנו מדברים על 400,000 ילדים בסיכון. למה את אומרת שהלמידה, את באת לפה, כי את טוענת שבגלל הלמידה המקוונת בזום,
הרבה ילדים עלולים להיפלט ממערכת החינוך. לא עלולים, הם ייפלטו. 100% היא צודקת. איך את יודעת? אז נתחיל עם עובדות. 140 אלף בתי אב בישראל בלי מחשב בכלל. זאת אומרת, אתה לא יכול לבסס למידה על מחשב כשאין מחשב בבית. היא צודקת ב-100%, מה אתה חושב? יש ילדים... רגע, מה הם עושים שיש לימוד בזום? רגע, תן לי, אני אגיד לך. הדבר הכי חשוב, אני אגיד לך, שיש לנו המון ילדים שלא פנויים ללמידה. הם נחשבים ילדים במצבי סיכון, עם פגיעות, פגיעות נפשית. אין לו את הסבלנות גם לשבת. מי יושב ולומד מתמטיקה כשאין לו מישהו לחבק, כשאין לו מורה לחיים, כשאין לו בן אדם לדבר איתו, הוא לא פנוי ללמידה. עכשיו, אתה מזעזע אותו, הוצאת אותו מההרגלים, מהמסגרת, אין לו חברים, אין לו כיתה. ואתה חושב שמשרוד מישהו את זה? אין לו גם מישהו שיתמוך בו, שיגיד לו... עכשיו, הדבר הכי גרוע שאין תקציב מדינה. אז משרד החינוך יעביר שעות תקן למורים. מה עם התוכניות התוספתיות שעסוקות במניעת סיכון ונשירה? אבל רציתי... הן לא קיימות אני כרגע. אני רציתי לשאול שאלה שהיא עדיין בסיסית בעיניי. את אומרת פה בעצם של 140 אלף תלמידים אין מחשבים בכלל? אין מחשבים. אז זה... איך הם לומדים בזום? מי אמר שלומדים? כלומר, זה שיש מראש, תוכנית זה יפה. כלומר, מראש 140 אלף תלמידים פה הם מחוץ למערכת. תקשיב, אני מחכה הרבה זמן לשמוע מה משרד החינוך עושה בעניין הפשוט של ללוות ילדים בסיכון מאוכלוסיות חלשות בפריפריה, בכל מיני... איך לא שמעתי על זה עד עכשיו? אף אחד לא מדבר מילה. למה אתה מתעסק כל היום בטוויטר, שימון? כל היום אתה מתעסק. וולדורף אסטוריה, ישראל הראשונה, אשכנזים, אנרכיסטים, אתה לא הולך לדברים, לא... מה צריך לעשות, תתיה? תקשיב, אנחנו עם המון ניסיון של עשרות אלפי בני נוער כאלה, מנוער הגבעות ועד ערבים ובדואים ומי... יש לנו הרבה אוכלוסיות שעבדנו איתם. המודל שלנו מתאים לכולם, כי הוא תמיד נותן גם את החינוך וגם את ההשכלה וגם את הטיפול לילד כשהוא רואה את הילד במרכז. בתוכנית הזאת, כפי שאנחנו מביאים אותה, אנחנו תמיד שמים את הצד הרגשי, אנחנו שואלים את הילד בכלל מה הוא רוצה ללמוד. יש לכם תקציב? נראה לי לפי מה שאת אומרת שהדבר הראשון שצריך לעשות, זה ממשלת ישראל צריכה לקנות 140 אלף מחשבים. נכון, אבל גם את התוכניות למניעת נשירה סגרו כרגע, אין תקציב מדינה. מה יקרה לילדים האלה בראשון לספטמבר? שר החינוך גלנט יודע את כל מה שאת אומרת אני פה? אני כתבתי לו מכתב היום בבוקר, אני לא יודעת אם יש לו זמן לקרוא מכתבים, אבל כאזרחית זה מטריד אותי וזה מדיר שינה מעיניי. תגידי, אתם פועלים בכל רחבי מדינת ישראל? כן. מישהו כותבת לי, מירב כותבת לי תוך כדי השידור שאפשר ללמוד גם דרך טלפון חכם. הביאה פה יציאה. מעולה, אז מה היא חושבת? מה את אומרת לה? אז אתה חושב שילדים בסיכון ממשפחות קשות יום, יש לו את הטלפון, יש לו את הטלפון שלך יש? יש מי שאין לו טלפון חכם? ודאי שיש כאלו, מה אתה חושב? מה את אומרת על טלפון חכם? אני אומרת שוב, שמעון, שאני חושבת שאנחנו בבעיה עצומה. 140 אלף מחשבים זה חלק מבעיה הרבה יותר קשה. וילד יודע לפתוח מחשב ולקנות ידע, הוא לא יכול לקנות את הרגש שצריך לבוא עם הלמידה, את ההתאהבות במקצוע, הוא לא יכול לקנות את הרצון שלו להתפתח בחיים, הוא צריך מורה לחיים, הוא לא צריך עוד איזשהו צינור מחשבי כזה או אחר, עוד זום, עוד איזשהו... הוא צריך חום, חיבוק, אהבה, והוא צריך הדרכה. האמת, התחלנו בצחוקים, אבל האמת שאני מסיים, זה נוגע ללב באמת, וזה עצוב. אני יודעת שהתחלתם, כיף לדבר פוליטיקה, אבל אני תמיד רואה את הילדים שהם ההשלכות של כל העסק, וזה כואב לי, אז... האמת שצריך להציף את זה יותר. באמת, צריך לדבר על זה יותר, ואת צריכה לבוא יותר לדבר על זה. תודה שזימנתם אותי. אני אשמח לומר... שמאז שיש שידורים כאלה על נושאים כאלה, כל הזמן הורים וילדים פונים אלינו. היום אין לי ספק שאחרי השידור אני אקבל טלפונים של מצוקה, של ילדים. יש לך הפרעת קשב, אה? לגמרי, לא. גם לי, כי את שומעת המפיק ואת עונה לו. דודו אולסמן, תודה רבה לך. את יעזר, תודה רבה. רגע. את יעזר. אוקיי. חשוב מאוד מה שאתה עושה, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. אתם הייתם אותנו כאן בוולדורף אסטוריה, רציתי להתבדח, קצת בייסה אותי. אבל אני רוצה רגע, בוא אני מזמין אותך. אני מזמין אותך אבל עכשיו לקפה ועוגה בוולדורף. סגור בוולדורף? כן. נכנסים. ליטל שמש, ישירות מברלין, לא יאמן. מהדורות החדשות של ערוץ 20, אני אהיה פה גם מחר. במקום אחר אני אפתיע אתכם. להתראות.